שלום לכם, עורך דין ישראל קופפר שמי, בוגר אוניברסיטת תל אביב במשפטים, בעל רישיון עורך דין מזה 39 שנים, מפברואר 77, בעל ניסיון רב בתחום הנזיקין. הייתי עובד בחברת ביטוח אליהו כעורך דין של מחלקת התביעות שלה. אחר כך הייתי בצוות ההקמה של חברת שמיר שהייתה בזמנו, והייתי שם יועץ משפטי ועורך דין של התביעות של נזקי גוף. בהמשך הדרך הייתי, במשך 7 שנים עבדתי בחברת ביטוח הסנה שהתקיימה משנת 82 עד שנת 89, והחל משנת מ-1 בינואר 90 למעשה התחלתי לעבוד כעצמאי. הקמתי משרד עריכת דין שעוסק בעיקר בהתמחויות בתחום הנזיקין, בתחום תביעות נזקי גוף, תאונות דרכים בעיקר, תאונות עבודה, תאונות צד שלישי. עיקר ההתמחות היא כמובן בתביעות נגד חברות הביטוח וגם נגד מוסדות נוספים כמו משרד החינוך במקרים של תאונות תלמידים, או משרדי ממשלה שונים כמו משרד הביטחון. אני עושה גם בנושא של תביעות של נפגעי פעולות איבה וצה"ל, חיילים שיש להם נכויות, תביעות נכות, ייצוג בוועדות, תביעות במוסד לביטוח לאומי, ייצוג נפגעים בתביעות וערעורים של ועדות של תביעות נכות בביטוח הלאומי, לרבות ערעורים לבית הדין האזורי לעבודה, ואם צריך גם לבית הדין הארצי לעבודה בירושלים. יש לי קבלות בהרבה תחומים בנושאים האלה, כולל גמירות סיום תיקים בצורה טובה, הן בהסדרי פשרה נאותים והן בפסקי דין שהתקבלו בבתי המשפט השונים, שמגבים את הידע והניסיון שיש לי בתחום. ולכן אני אומר שכל מי שחושב שצריך עזרה בתחום הזה, ייעוץ בתחום הזה, ייצוג נאות בתחום הזה, יפנה אליי ויקבל את שירותיי בדרך הטובה ביותר. תודה רבה.